אני דן ארן, מעונה חמישית, עם טעוניה והמיילים, לא דן ארון, עם הבולבול בציצים שקיבלה תוכנית אחר כך. אני אנוכית? טעוניה רשמה שאני אנוכית. איזה אין בי מנהל, אנוכיות. אני רק נתינה, ואהבתי לרעכי כמוכי. אם טעוניה תזכה במיליון, אני לא יכולה לחשוב על זה. אתם יודעים איך קוראים לאתיופית מיליונרית? טחוניה.